חיזבאללה! תגיבו אם יש לכם ביצים. סליחה, אין לכם. איך אומרים? שמנו אתכם בכיס הקטן. וואלה, האמת שכבר חשבתי להתגייס עליכם, אבל אני מפחד שזה יתפוצץ לי בפנים. אבל וואלה, שמעתי יש לכם מכשירי קשר שווים פיצוץ. מה זה לבנון? למה את לא עונה לי? שכחתי, פוצץ הקשר. טוב, אתם תקעתם אותנו, עכשיו אני אתקע אתכם. יוי יוי יוי. איי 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 איי.